תמיד אני רציתי להפיק, רציתי להיות גדול כמו צביקה פיק, אבל את זה אני לא ידעתי איך עושים. אז הלכתי ושאלתי אנשים, איך מפיקים, איזה ביט מדהים, שאותי ידעים משהו טוב, משהו איכותי, משהו אמיתי. ואמרו שזה לא פשוט ושזה לא קל להפיק בלי תוסף נלווה שחובה בסל. אז הלכתי וקניתי FireWire, כי הם אמרו שאי אפשר בלי FireWire. אז הלכתי וקניתי FireWire, ועכשיו הטרק שלי is on fire. אז ישבתי וחשבתי מה עושים ואיך לגרום לביט שלי להיות מקסים. אני יושב ומסתכל על התוכנה, ואז עברה לי שם במוח מחשבה, פתאום מקצב ואני נלהב. אז אני מקליט מנגינה נעימה שתביא את השתיקה עמוקה נדירה. יש לי משהו נדיר, ועמד הפאקינג FireWire הוא מוצר אדיר. אז הלכתי וקניתי FireWire, למרות שקודם כבר קניתי FireWire. אז הלכתי וקניתי FireWire, ועכשיו הכיס שלי is on fire. שני FireWire לי ביד, שניים זה עדיף פה על אחד. אני יודע שזה לא כל כך נחוץ, אבל אני חיפשתי לי איזה תירוץ כדי לקנות עוד אחד נוסף, משהו מטורף שיגרום לי בלב ככה שוב להתאהב. וזה טוב או לא טוב, לא בטוח כבר בכלל, ואני מול החנות כדי לקנוף שוב מחדש. אז הלכתי וקניתי FireWire, למרות שיש לי פעמיים FireWire. אז הלכתי וקניתי FireWire, ועכשיו יש לי יותר מ-FireWire. וקניתי כבר 6, 7, 8 FireWire, וכבר 15, 16, 17 FireWire. יש לי בחדר יותר מ-FireWire, ועכשיו רק נותר לי להבין איך מחברים את זה למחשב כדי שאני אוכל להתחיל לעבוד, כי אני לא מבין איך מחברים את זה, אני לא מבין איך מחברים את זה.